אני לא רוצה שאשתי תראה. וואי וואי, הוא היה מדבר. אל תרשום את לפיד, כי לפיד זה כבר פסק. אני בשביל לכתוב צריך שיבוא לפה עוזר. אוי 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 אוי. אני כבר רשמתי, תראי, היא צריכה לחשוב. כאילו שזה לא אני? אני חושב שאני מאוד מצחיקה. אני אומרת שזה אני, מי רשמת? מי? אין? אין לנו חוק להיות מצחיקות. מה, אני די מצחיקה אותך. איזה מצחיקה? מה קרה לך? כל איש עם הציעה אני עושה לכם צחוקים. האמת שנכון. אני חוזר בי. חוזר בי. חוזר בי, מירב. אני מצחיקה אותם. מירב, חוזר בי. בבקשה. אני גם לא רוצה להסתבך. היא מהימין הקיצוני, נתחיל. כן, היא לא נולדה ביש עתיד. ולא רק שהביאו אותה, שמו אותה לפניי ברשימה. מאיפה הביאו לי אותה, את החולני כזאת? ואני מודה שטעיתי. והיא מוסיפה למפלגה המון, ואני מה זה שמח שבאת. באמת, ואפילו שאת לפניי. סבבה, ראית? לא מהמפלגה שלה. רק מהמפלגה. רק מהמפלגה, כי היא כתבה שטייניץ. נכון? ברור, הוא ואורית סטרוק אני כתבתי גם. נכון. ואורית סטרוק. נכון. אצלנו אין כאלה. כן לי קצת אולי. כן לי קצת. אבל הוא חופר חמוד. לא, זה לא עניין של חמוד. זה גם תמיד ענייני. ענייני, בטעם. תמיד הוא. היה דיון בוועדת חוץ וביטחון, שהיא ביקשה. היא יזמה, נתתי לה לשבת בראש, למרות שזה היה אצלי. בוועדה שלא איכה. בוועדה שלי היא ישבה בראש, היא איכרה. אבל תמיד כשהיא נכנסת, היא נכנסת כאילו כשהיא מנהלת ארבעה דברים במקביל. כמו שאני אמרתי לחבר'ה שלי, לא משנה מה. כשאנחנו הולכים במזרונות של הכנסת, תמיד מהר. אל תלכו לי כאילו שיש לנו זמן. שר התיירות. ברור. יואל רזבוזוב. קל. טוב, בבקשה. לא נעים לי להגיד, אני חושב שהוא היחיד שקורא. אוי, סליחה, שיט. לא, כי אמרתי, אם דה, וואי, וואי, סליחה, שכחתי שהיית במוסד. ברור. סליחה. רוסית, ערבית, אנגלית, ספרדית. כמובן מהטלוויזיה, כי הייתי מכור לסדרות זה. איטלקית. צרפתית אמרתי? כן. סיפור אמיתי שאני לא מדבר אף שפה. מה, אתה דיסלקט? אני דיסלקט, אני לא מדבר שום שפה חוץ מעברית ואנגלית. מה, אתה לא יודע ערבית? מה פתאום? אבל איזה רושם אני עושה? חבל על הזמן, אה? אני לא זוכר שמישהו איתנו, מישהו מהחברי כנסת, הוציאו אותו. לא הוציאו, מי הוציאו? אוקיי, כשהייתם באופוזיציה. את מיקי לוי. מיקי לוי, ברור. מיקי לוי, נדמה לי שזה פעם או פעמיים. אבל מיקי לוי היה גם שאני הייתי בכנסת, וגם הוא הכי הוציא אותו. אבל... זה קטע שהבנם שהכי הוציא אותו, נהיה יום כנסת. לא, אבל הוציא אותו אף פעם לא על... הוא אף פעם לא דיבר לא יפה. לא, תמיד, אני יודעת, הייתי כבר... אף פעם לא דיבר לא יפה. הוא תמיד דיבר אידיאולוגית. נכון. אבל, וואי וואי, הוא היה מדבר... ברור. אצלנו. כן. חוץ מלפיד. אל תרשום את לפיד, כי לפיד זה כבר פסה. ברור. וראית, לא תיאמנו. גדול. אנחנו מעולים, אנחנו... מהאופוזיציה. מעריך מבחינה מקצועית כן, או... כן, שכאילו נגיד נפעיל אצלך בוועדה, מוסיף תוכן. בוועדה שנייה אין אופוזיציה. מדבר לעניין. מי עשית? אני אופיר כץ. כן, אני כתבתי את מרגי וביטן. את יודעת מה, מרגי זה גם אני מוסיף את מרגי. הדוגמן. עידן? ברור. אני אף פעם לא מסתכל על שזו כן, אבל הוא אני... לא, זה... אין לי מושג, זה. אני לא... תשמעי, יש לו הכי הרבה עוקבים גם. מה, יותר מאשר לי? זה קל. מהח"כים, אני כאילו קשרת ל... אבל אם זה מול המשטרה, ואם זה מול הצבא... אבל אם זה הצבא, אני מקשרת אליך. ברור, אתה יודע מי. זאת שיושבת בבית. קרין. קרין, כן. קרין, כן. ב-12 בלילה, מה קורה במליאה? היא מקשרת אלינו. למה את לא צועקת על ביבי?
אמרתי לה, מה יש לך? תלכי, תפסיקי לראות את הערוץ. אבל אני לא יכול, אני לא רוצה שאשתי תראה, אבל... למה אשתך הייתה בא איתנו גם? זה נכון.